הדור הקודם היה נוהג לאחר תפילת שחרית להישאר בבית הכנסת למניין הבא ולאסוף אחת לאחת את האמנים, ברוך הוא ברוך שמו, שאמרו במניין הבא. והוא הסביר לתלמידה ואמר להם שהוא במלחמת העולם השנייה שעה בעמק הבכה ברוסיה, בסיביר. שם לא היה להם לא תפילה, לא מניין, אפילו זימון לא היה להם. והוא אומר, כל כך התגעגענו לאיזה אמן יש מרבה אחד כהלכה. ועל כן הבטחתי לעצמי שיום יבוא, אנצל מן התופת, ואז אשלים את כל האמנים שיש. מאז הוא אומר, אני לא מסוגל לוותר אפילו על אמן אחד. אני יודע כמה חשיבותו גדולה, כמה השתוקקנו ולא היה לנו. בעמוד היומי נראה את חשיבותו של אמן יש מרבה, עד כדי כך שישנה דעה שאפילו באמצע תפילת 18 החמורה, מפסיקים לומר אמן יש מרבה. אמנם לא כך נפסק, אבל חשיבותו כל כך מודגשת כאן בעמוד, וכפי שראינו בעמוד ג', כשבן אדם נכנס ואומר אמן יש מרבה, הוא מעורר את צער השכינה על הגלות. שכינה מה היא אומרת? היא אומרת, אוי לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. פותחת הגמרא ואומרת, אנחנו אוחזים, אתמול ראינו, בדף חף א' עמוד א', ראינו דין, שאדם שבעצם נכנס להתפלל, ונזכר שכבר התפלל, פוסק ואפילו באמצע ברכה. מביא הגמרא דין דומה ואומרת, אנחנו מתחילים מחף א' עמוד א', שלוש שורות מלמטה. ואמר רב יהודה אמר שמואל, התפלל ונכנס לבית הכנסת ומצא ציבור שמתפללים. הוא כבר התפלל תפילת מנחה, נכנס לבית כנסת, רואה ציבור שמתפללים מנחה. או תפילה אחרת, אם יכול לחדש בדבר, יחזור ויתפלל. אם יש לו סיבה להתפלל, זאת אומרת, יש משהו מיוחד שהוא יכול לחדש בתפילתו, כוונה מסוימת נוספת, בקשה מסוימת, יחזור ויתפלל. ואם לאו אל יחזור ויתפלל. אם התפילה תהיה כמו התפילה הקודמת, אין שום סיבה שיחזור ויתפלל אותה. בעצם הדין הזה דומה בדיוק לדין של אתמול, שאם אדם נזכר באמצע התפילה שהוא כבר התפלל, מפסיק באמצע. זאת אומרת, לא מתפללים פעמיים את אותה תפילה, אותו דבר רואים גם כאן. אומרת הגמרא, הוא צריך, צריך בכל אופן לומר את שני הדינים הללו, מדוע? דיש מינן קמאית, אם היינו אומרים רק את הדין הראשון, שאדם שהתפלל, אדם שעומד באמצע תפילתו ונזכר שהתפלל, מפסיק אפילו באמצע, אז הייתי אומר, אנה מי ליחיד ויחיד, או ציבור וציבור, רק אם האדם באותו סטטוס בשני התפילות, הקודמת הייתה תפילת יחיד, ועכשיו, הקודמת הייתה תפילה במניין, ועכשיו, אז באמת יפסיק ויתפלל. אבל כאן שאני אומר לך שקודם הוא התפלל, ועכשיו הוא נכנס לבית הכנסת ובעצם מוצא ציבור, הוא משדרג את התפילה שלו. אבל יחיד לגבי ציבור, הייתי חושב כמאן דלא צלי דמי, זה בכלל לא נחשב, תפילתו הקודמת לא נחשבת לתפילה, ועל כן יחזור ויתפלל גם אם אינו יכול לחדש בדבר, כמה שמלן. וכן יש מין הנחה, אם הייתי אומר כאן בציבור, זאת אומרת שקודם היה יחיד ועכשיו ציבור, הייתי אומר משום דלא התחיל, הוא מגיע לבית הכנסת, עדיין לא התחיל להתפלל, אומרים לו לא. רק אם אתה יכול לחדש בדבר. אבל מה שאמרנו אתמול, זאת אומרת הדין שהזכרנו למעלה, אבל הטם, שם, שאמרנו שהוא כבר אוחז באמצע תפילתו, דאטרין באים הלא נאמר שיסיים, צריכה, לכן אנו מביאים את שני הדינים ואומרים, בכל מקרה, תפילה לא מתפללים פעמיים. אמר אבונה, הנכנס לבית, עכשיו עוברת הגמרא לדיני אדם עצלן, המאחר, לא נקרא לו עצלן, המאחר לבית הכנסת, הגיע הציבור כבר מתפללים. מותר לו להתחיל תפילת 18 או אסור לו? אמר רבונה, נכנס לבית הכנסת ומצא ציבור שמתפללים. אם יכול להתחיל ולגמור עד שלא יגיע שליח ציבור למודים, יתפלל. ואם לא ואל יתפלל, אם הוא יכול להריץ ככה תפילת 18 ולסיים עוד לפני ששליח הציבור יגיע למודים, שמודים הרי כולם אומרים יחד איתו, מצוין. ואם לא אל יתפלל, כי אם הוא יאחוז באמצע תפילת 18, הוא לא יוכל להפסיק למודים. כולם יכרעו ויודו להשם והוא לא. הוא נראה כופר בטובתו של השם, ועל כן שלא יתחיל. רבי יהושע בן לוי אומר לא, זמן אחר, אם יכול להתחיל ולגמור עד שלא יגיע שליח ציבור לקדושה, יתפלל. אם הוא יכול להספיק להריץ את התפילה, והוא יגמור עד שהחזן לא יתחיל ויגיע לברכת מחיי המתים ששם אומרים קדושה, אז באמת יתחיל, אבל ואם לאו, אם הוא לא יספיק להגיד קדושה, לא יתחיל. במה יקמיף לגמרי, מה הנחלקים? הרי שניהם סוברים שצריך לומר עם הציבור, עם החזן, למה הוא אומר קדושה והוא אומר מודים? ואתה אומר, מה הסבר יחיד אומר קדושה? ומה הסבר אין יחיד אומר קדושה? הם נחלקים האם יחיד שמתפלל בבית הכנסת, כמובן במעמד השרה, האם גם היחיד מזכיר בתפילתו כשהוא מגיע למחיי המתים קדושה, ואם כן אני אומר קדושה הוא לא יפספס, השאלה היא רק על מודים, או שאני אומר לא, יחיד לא אומר קדושה, רק כשכל הציבור אומרים אז הוא יכול להצטרף יחד איתם, ועל כן הוא אומר רק אם הוא יכול לסיים את תפילתו עד ששליח ציבור יגיע לקדושה, אז באמת יתפלל. וכן אמר עבדה ברעבה שמה שיחיד לא אומר קדושה, מניין שאין היחיד אומר קדושה שנאמר ונקדשתי בתוך בני ישראל. כבר נראה שבתוך בני ישראל אומר עשר. כל דבר שבקדושה לא יהיה פחות מעשרה. מה עם השמה? איך תרומי ונקדשתי
בתוך בני ישראל שזה דווקא עשרה. דתני רביני יחו עד רב חייה ברבה. עד יתוך תוך, לומדים בגזרה שווה, שאנחנו כבר יודעים מה זה גזרה שווה, מילים זהות במקומות שונים. עד יתוך תוך, כתיב אחר ונקדשתי בתוך בני ישראל, וכתיב אתם בעדת כוח ייבדלו מתוך העדה הזאת. מה להלן עשרה, בעדת כוח היו לפחות עשרה גברים, אף כאן עשרה. ויותר מכך, בבני כוח גם כן לומדים גזרה שווה, ששם כתוב ייבדלו מתוך העדה, ואילו במרגלים כתוב עד מתי לעדה הרעה הזאת. המרגלים היו 12, אבל מתוכם היו שניים שלא הצטרפו בכל האירוע של המרגלים, שזה יהושע בנון וכלב בן יפונה. ועל כן אנו אומרים, שם היה 10, עדת כוח היה 10, לומדים תוך ונקדשתי בתוך בני ישראל, כל דבר לא יהיה פחות מ10. ומסיימת הגמרא וחוזרת בעצם למחלוקת שלמעלה ואומרת, ודכולי עלמא מיאת, בין לרב אונה, בין לרב יהושע בן לוי, שנחלקים האם עד שיגיע לקדושה או עד שיגיע למודיעין, בכל אופן שניהם סוברים, מפסק לא פסיק. אין מצב להפסיק באמצע תפילת 18, לא בשביל מודים ולא בשביל קדושה. השאלה היא רק אם הוא יספיק להגיע בסיום תפילתו, אם הוא יספיק את החזן. היא בעיה להו. מה הוא להפסיק ליש מו הגדול מבורך? האם לאמן יש מרבה שחשיבותו גדולה מפסיקים או לא? כי את הרב דמי אמר ביהודה ורב שמעון תלמידי דרבי יוחנן אמרי, לכל אין מפסיקים חוץ מן יש מו הגדול מבורך, שאפילו עוסק במעשה מרכבה, פוסק, אפילו אם הוא עוסק במעשה המלאכים, שרפים ואופנים, בדברים הכי נשגבים שיש, אמן יש מרבה קודם. ולדי לכת הקוותי, ובאמת לא מפסיקים באמצע 18, אפילו לא לאמן יש מרבה. חוזרת הגמרא למשנתנו, שם ראינו מחלוקת, לפי חכמים, בעל קרי אסור בדברי תורה, ועל כן רק מערער בליבו, ראינו רק את קריאת שמה וברכת המזון שזה דאורייתא, ואילו רבי יהודה אומר, הכל. עכשיו הגמרא תסביר את שיטת רבי יהודה. רבי יהודה אומר, מברך לפניהם ולאחריהם. הבינה הגמרא שלפי שיטת רבי יהודה, אין כל בעיה לבעל קרי לומר דברי תורה. לממרא דכסבר רבי יהודה, בעל קרי מותר בדברי תורה. איך ייתכן? מביאה הגמרא עכשיו מקור מהתורה, שבעל קרי אסור בדברי תורה. אמנם אנחנו יודעים שזה רק תקנת עזרה, כפי שראינו בעמוד, בדף הקודם, בכל אופן הגמרא מסמיכה את זה על דברי תורה. ואמר רבי יהושע בן לוי, מניין לבעל קרי שאסור בדברי תורה, שנאמר כתוב בחומש דברים כך, והודעתם לבניך ולבני בניך, וסמיך לי מיד סמוך לו בפסוק הסמוך, כתוב יום אשר עמדת לפני השם לוקח בחורב, והודעתם לבניך הולך על לימוד תורה. זה סמוך יחד להר סיני, יש לימוד מיוחד שנקרא סמוכים. כשיש לי שני פסוקים סמוכים, אני אומר מה זה הסדר הזה, למה קבעו אותם דווקא פה, הרי מה הקשר בין והודעתם לבניך ולבני בניך לעניין הר סיני? זה מגיע להקיש לומר לך, אתה רואה שזה סמוך, תלמד מהם אחד לשני. מה אני לומד? כשם שבמעמד הר סיני ראינו, הקדוש ברוך הוא אמר להם, אל תגשו אל אישה, היה אסור להם להיות בעלי קרעים והם טבלו לטומתם. אותו דבר גם הלומד תורה חייב להיות טהור ולטבול לקריו. אומרת הגמרא, מה להלן בעלי קרעים נשואים? אף כאן בעלי קרעים נשואים. אז איך ייתכן שרבי יהודה לא דורש את הדרשה הזו לאסור בעל קרי בלימוד תורה? וכי תאמר רבי יהודה לא דרי סמוכים, אולי תאמר לי שרבי יהודה בכלל לא מייחס את הסמיכות לדרשה מיוחדת. הוא אומר, קורה בתורה, התורה נכתבת כרצף, לפעמים כותבים פסוק אחד ליד השני, בלי משמעות מיוחדת. והדגמרה אומנם ייתכן, אבל עדיין, ואמר רבי יוסף, אפילו מן דלא דריש סמוכים בכל התורה, במשנה תורה, בחומש דברים ספציפית, כן דריש סמוכים. למה? כיוון שחומש דברים הוא חזרה על כל התורה, חזרה אמורה להיות ברצף אחיד, ואם שם אנו משנים כל מיני פסוקים, ושמים פסוק אחד סמוך לרעהו, בצורה שנראית פחות הגיונית, זה מגיע ודאי לדרשה. ומוכיחה הגמרא את כך שרבי יהודה בכל התורה לא דורש סמוכים, ואילו בחומש דברים הוא כן דורש, היא מוכיחה את זה משני דוגמאות אחרות. ואם כן חוזרת השאלה, מדוע רבי יהודה בבעל קרי לא דורש, הוא אסור בדברי תורה, הרי זה בחומש דברים, סמוכים, הוא אמור לדרוש. מסבירה, אומרת הגמרא, רבי יהודה לא דריש סמוכים בכל התורה כולה, ובמשנה תורה דריש, איפה רואים את זה? ובכל התורה כולה מנהלן דלא דריש דתניה. בנזר אומר, נאמר מחשפה לא תחיה, אסור להשאיר מחשפה בחיים. כך כתוב בספר ויקרא. ונאמר, סמוך אליו כתוב, כל שוכב עם בהמה מות יומת. אדם השוכב עם בהמה, ממיתים אותו. והוא אומר, סמכו, עניין לא. הצמידו בכוונה את עניין המחשפה לעניין שוכב עם בהמה. מה שוכב עם בהמה? בסקילה. שוכב עם בהמה, אני יודע שזה בסקילה. כיוון שכתוב, ואת האדם שוכב עם בהמה כתוב, תערוגו. ולומדים ממסית לעבודה זרה, שגם שם כתוב, כתוב שיהרוגו אותו באבן בסקילה. הוא אומר, ועל כן אני יודע שהשוכב עם בהמה בסקילה, וגם מחשפה בסקילה, זה נקרא סמוכין. אמר לי, רבי יהודה, מה פתאום? סמוכין אתה לומד? מפני שסמכו עניין, לא, נוציא לזה לסקילה? הרי בתורה לא כתוב איזה מיטה. אתה אומר לי, סקילה בגלל הסמוכין. סקילה זה המיטה הכי חמורה מבין ארבע מיטות בית דין, שהן סקילה, שריפה, הרג וחנק. הוא אומר, בגלל שזה כתוב אחד ליד השני, נוציא אותו להריגה, נוציא אותו לסקילה, אתה רואה שרבי יהודה לא דורש סמוכין. אבל עדיין רבי יהודה אומר לו, בוא אני אלמד אותך מאיפה אני דורש, שאומנם מוציאים אותו לסקילה.
אלא, אוב ועידוני בכלל כל המחשבים היו. אוב ועידוני זה שני סוגים של מחשבים. אוב זה דורש אל המתים, עידוני זה על ידי עצם של חיה ששמו ידוע, דורש אל המתים. והם יחד עם כל המחשבים. ולמה יצאו? למה כתוב מפורש? יש פסוק מפורש שאנחנו מדברים שם על אוב ועידוני, ושם כתוב מפורש באבן יומתו, שירגמו אותם באבן, להקיש להם ולומר לך, מה אוב ועידוני בסקילה? אף כל מחשפה בסקילה. זה מגיע לומר לך, אוב ועידוני הרי הם בכלל כל המחשפות, יצאו ומפורש בתורה מידתם בסקילה, ועל כן אני מקיש את כל את מחשפה אליהם שגם היא בסקילה. אבל אני לא דורש את זה מסמוכי. אז אנו רואים שרבי יהודה בכל התורה לא דורש סמוכין, ואילו במשנה תורה אומרת הגמרא, או במשנה תורה כן דורש, מנהלן דדריש דתניה. רבי אליעזר אומר, יש דין שאדם אסור לו להתחתן עם אשת אביו, וכן עם אשת בנו, אפילו לאחר שאביו מת, או אביו גירש אותם וכן בנו. מה קורה עם אנוסת אביו ומפותת אביו? אם אבא שלו אנס אישה, או פיתה אותה, או הבן שלו. אומרת הגמרא, רבי אליעזר אומר, נושא אדם אנוסת אביו ומפותת אביו, אנוסת בנו ומפותת בנו. מדוע? כי התורה עשה רק נשים שאבא שלו נשא אותם כדת וכדין. אם זה היה באונס או פיתוי, מותר. רבי יהודה חולק בדבר אחד. רבי יהודה עושה באנוסת אביו ובמפותת אביו. בנו הוא לא חולק, באנוסת ומפותת אביו הוא חולק. מדוע? כיוון שהוא דורש סמוכין. אומרת הגמרא, ואמר רב גידל, אמר רב, מה הייתה מדי רבי יהודה? דכתיב, לא ייקח איש את אשת אביו ולא יגלה כנף אביו, והוא דורש, לא יגלה כנף אביו, זה כנף שראה אביו. זאת אומרת, כל אישה שאביו בא עליה, אסורה לו. אולי מדובר שאישה שהוא נשא אותה כדין, מניין לו לומר שמדובר באנוסה ומפותה? זה הוא דורש מסמוכין. שואת אגמר, הוא מיידה באנוסת אביו כתיב, לסמיך לי ונתן האיש השוכב עמה, כתוב שם, אם אדם יפתה אישה, הוא צריך לתת, העונש על פיתוי, כתוב שם ונתן האיש להביא הנערה מהכסף וכו', שם המפורש דיני פיתוי. ואם כן, אנו רואים שרבי יהודה במשנה תורה, בחומש דברים, דורש סמוכין, ועל כן הוא עושה אנוסת אביו ומפותת אביו. ואם כן חוזרת הקושיה, מדוע רבי יהודה לא אוסר בעל קרי בדברי תורה? הרי זה סמוכין במשנה תורה. אומרת הגמרא, אמרי אין, במשנה תורה דריש. אבל ואנה סמוכין, הסמוכין הללו של יום אשר עמדת לפני השם לוקחה בחורב, שמשם למדנו איסור לבעלי קראין ללמוד תורה, זה מבא אליי לאידך דרב ישוע בן לוי, זה כבר יש לו דרשה אחרת. פשוט הפסוק הזה תפוס לו. דמר רבי ישוע בן לוי, כל המלמד לבנו תורה, מעלה עליו הכתוב, כאילו קיבלה מהר חורב, שנאמר ועודתם לבניך ולבני בניך, הוא כתיב בתרי, יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב. מעמד הר סיני הוקש ללומד עם בנו ובן בנו, ועל כן זה מגיע לומר את החשיבות העליונה של אדם שלומד עם בנו ועם נכדו תורה. אבל לכן אומר רבי יהודה, אין לי בעצם איתור מיוחד, וגם לא דרשת סמוכין מיותרת, לדרוש ממנה שבעלי קראין אסורין בדברי תורה. מביאה הגמרא תנן, מביאה הגמרא כרגע משנה ששם נראה בעצם שאלה לרבי יהודה. סתירה מדברי רבי יהודה אפילו על עצמו. תנן ככה. זב שראה קרי. זב זה בעצם מחלה מסוימת שגורם לו לראות זיווה מעברו. היא ממש לא כמו שכבת זרע, זה מחלה לכל דבר. אדם שרואה פעם אחת זיווה חייב בטבילה ומחכה עד הערב. אדם שראה זיווה פעמיים באותו יום או פעמיים ביום יום אחר יום, הוא נהיה תמי שבעה ימים, הוא צריך לספור שבע ימים נקיים, זין נקיים, ולאחר מכן הוא טובל. אז מה קורה בזב שראה קרי? זאת אומרת, יש עליו עכשיו תומה חמורה של זב ותומה של קרי. השאלה אם הוא צריך לטבול לקריו על אף שהוא יישאר בזיבתו, התבילה לא תעזור לכך שהוא לא יהיה זב, או שאתה אומר לי, תראה, הוא מי לתמי ואין מה לעשות. זה דוגמה ראשונה, זב שראה קרי. דוגמה שנייה, ונידה שפלטה שכבת זרע. גם אישה שפלטה שכבת זרע דינה כבעלת קרי לגבי לימוד תורה בהלכות השייכות לנשים. אז נידה שבעצם תומתה שבעה, שפלטה שכבת זרע, שגם כן היא כמו בעלת קרי. וכן דוגמה נוספת, המשמשת וראתה דם. שימו לב, המשמשת וראתה דם זה לא עוד דוגמה, אלא היא דוגמה קצת שונה, כיוון שהיא קודם שימשה מיטתה שגם היא דינה כבעלת קרי, ורק לאחר מכן ראתה דם שהתומה החמורה של תומת נידה, תומת שיבה, הגיעה לה לאחר מכן. זאת אומרת, זב שראה קרי, וכן אישה שקודם כל הייתה נידה ולאחר מכן פלטה שכבת זרע, בשניהם התומה החמורה יותר הגיעה קודם ולאחר מכן הקרי, ואילו כאן משמשת זה הקרי, התומה הקלה, ולאחר מכן ראתה דם. בואו נראה מה דינם. צריכים טבילה, אומרים חכמים, הם צריכים טבילה לבעלי קרי, זאת אומרת טבילה לקריים, אם הם רוצים ללמוד תורה. ורבי יהודה פותר, רבי יהודה אומר, מה פתאום, זה לא רלוונטי, כיוון שיש עליהם תומה חמורה, עזרה לא תיקן בשבילם טבילה שלא מועילה לכלום, רק בשביל לימוד תורה.
ומסבירה הגמרא, עד כאן לא פתר רבי יהודה, אלא בזב שראה קרי, דמעיקרא לאו בר טבילה הוא, כיוון שיש עליו טומאה חמורה של זב, אבל בעל קרי גרידא מחייב, בעל קרי לבד, זאת אומרת רק בעל קרי כן יהיה חייב בטבילה בשביל ללמוד תורה, קשה לרבי יהודה שאומר לא צריך. וחיתה אמא, ואם תנסה לומר לי, הוא הדין דה אפילו בעל קרי גרידא נמי פתר רבי יהודה, אולי רבי יהודה פותר גם בעל קרי רגיל, אז למה הוא מדבר רק במקרה כזה של זב שראה קרי? והייתי כמיפלגי בזב שראה קרי, להודיע לך כוחן דרבנן, לומר לך שחכמים אפילו בכזה מקרה, שהבן אדם עדיין נשאר תמה, עדיין הם מחייבים אותו בתבילה. ואתה אומר, זה לא ייתכן, מדוע? ואתה אומר, אם ככה, אם הסיפה המשמשת וראתה דם, צריכה תבילה. המשמשת, זאת אומרת, קודם מעל תומה קלה, לאחר מכן תומה חמורה, גם היא, אומרים חכמים, צריכה תבילה. ואתה אומר, למען קטן אילה, למה צריך לבוא ולומר לי את הדין הזה? אילה, אימא לרבנן, שחכמים אומרים לך את שלושת הדוגמאות הללו, אין סיבה, למה? פשיטה, אשתה, ומה זב שראה קרי, דמעיקר עליו בר טבילה הוא מחייבי רבנן. הרי חכמים אומרים שזב שראה קרי, זאת אומרת, קודם כל הוא היה זב, לאחר מכן הוא ראה קרי, זאת אומרת, הטומאה חמורה הייתה עליו עוד לפני הקרי, בכל אופן אומרים חכמים, תטבול. אז המשמשת וראתה דם, שקודם היה עליה את האיסור הקל, רק לאחר מכן הגיע האיסור החמור, צריך לומר שטובלת? ברור שהיא תטבול, אלא כנראה לפי מי הגיע, אומרת הגמרא, אלא לאו רבי יהודה, היא חייב להיות שזה בעצם רבי יהודה, ורבי יהודה אומר, גם במקרה כזה, זאת אומרת, שהאישה קודם כל הייתה תומה קלה ולאחר מכן תומה חמורה, לא צריכה תבילה. אבל מה יקרה במצב שהיא רק תומה קלה, או גבר שהוא רק ראה קרי, יצטרכו תבילה לדברי תורה. ודווקא קטן אילה, זאת אומרת, דווקא זה, דווקא פה שמשמשת וראתה נידה אינה צריכה תבילה, אבל בעל קרי גרידא מחייב. אומרת הגמרא, יודע מה? צודק. מכאן אומרת הגמרא, אני רואה שרבי יהודה מחייב רק פותר בתבילה רק במקרה שיש גם תומה חמורה, אבל אם אין תומה חמורה, יחייב רבי יהודה בתבילה לבעלי קרי. ואם כן, מה נאמר במשנתנו שהוא מתיר? אומרת הגמרא, לא, תדייק במשנה, במשנה לא כתוב מה, רבי יהודה אומר כל הברכות. ואת הגמרא, אתה יודע מה רבי יהודה מתכוון? שהוא מערהר את כל הברכות. לא תימא מברך, אלא מערהר. יוצא אם כן, שעד עכשיו חשבנו שחכמים אומרים, יערהר רק בקריאת שמע ותפילה, רק בקריאת שמע וברכת המזון, ואילו רבי יהודה אומר, בעל קרי לא צריך תפילה ויכול להתפלל את כל התפילות וכל הברכות, ואילו כאן כרגע אנו אומרים, לא, מה פתאום, רבי יהודה גם סובר שבעל קרי חייב תפילה, וירור לב כדיבור, וכפי שראינו, כל עניין הדיבור, כל עניין הירור הוא רק כדי לעסוק עם הציבור באותו דבר שהם עוסקים בו. רבי יהודה אומר, לא רק תורה, לא רק דאורייתא, גם שאר התפילות והברכות, גם כן צריך הירור. מחר בעזרת השם נעמיק בזה שוב ונראה האם אנחנו באמת נשארים שכך שיטת רבי יהודה. בהצלחה לכולם.